לפי רוב מעלתו. היות ואנחנו כבר נמצאים כשבועיים ויומיים לפני ליל הסדר, ויש כאלה שכבר קונים בשר, עופות, דגים, לקראת חג הפסח לפני שיקרו את המחירים. יש הלכה מאוד מעניינת בשולחן ערוך, בסימן תס"ט. אסור לומר על שום בהמה, בין חיה, בין שחוטה בשר זה לפסח, לפי שנראה שהקדישו מחיים לקורבן פסח, ונמצא אוכל בחוץ קודשים, אלא יאמר בשר זה ליום טוב. אבל חיטים, מותר לומר חיטים אלו לפסח. אסור לאדם לומר, תביא לי בשר לפסח, או אישה תגיד לבעלה, לך תקנה בשר לפסח. מדוע? זה נראה כאילו מקדיש קודשים. הנה הוא רוצה להקדיש קודשים, והיום אסור להקדיש קודשים בחוץ לבית המקדש. לכן מה יאמר? בשר ליום טוב. תביא לי בשר לחג, זה אפשר לומר. אבל אם הוא אומר בשר לפסח, יש עם זה בעיה. המשנה ברורה מוסיף שיש מחבירים גם בעופות ודגים. אפילו שדגים וכי מה מקטירים, מביאים קורבן מושתי לגבי המזבח. לא, אלא מכיוון ששייך להקדיש אותו לדמי, זה דומה לבהמה, זה דומה לטלה, ובדמים של זה יכולים לקנות קורבן, גם זה אסור. אבל בחיטים, היות וזה בכלל לא דומה, אין לזה שום קשר לבשר, לכן על זה לא נאסר. הוא יכול להגיד, תביא לי חיטים, תביא לי דגן, או דברים שהם לא ממש דומים לבשר, זה כן מותר. מה הדין אדם שאמר? טעה ואמר דבר כזה. הבשר לא נאסר. אפילו אם הוא אמר את זה בערב פסח אחר חצות, שזה זמן של הקרבת קורבן הפסח, ואמר הבשר הזה לפסח, זה לא נאסר. אפילו שיש פה מראית עין, עד כדי כך לא גזרו. לכן צריך להיזהר שלא יאמר, צליתם את הזרוע לפסח, תצלו את הזרוע לפסח. זה גם אסור לומר. אלא לזרוע את הזרוע, לצלות את הזרוע, בלי לומר לפסח. וכך בצורה כזאת הוא מקיים את הדברים. יש בהגדה של פסח דבר מאוד מעניין. כתוב, ושאינו יודע לשאול, אל פתח לו. אם יש איזה ילד, או איזה אדם, או איזה קרוב משפחה, שהוא לא יודע לשאול, הוא לא, ממש לא, אל פתח לו, תפתח לו, תיתן לו. שואלים, למה אמרו בלשון נקבה? היה צריך להגיד, אתה פתח לו. מה זה את פתח לו? ראיתי בהגדה של יוצא חברון, הוא כותב, שאישה יש לה משהו מאוד מיוחד שהיא מרבה בדיבור. אנחנו רואים לפעמים בחדר ההמתנה לקופת חולים או בתחנה, אם יושבים שני גברים, זה עומד בשלו וזה עומד בשלו, יכולים להיות שם שעה ואף אחד לא מדבר עם השני. למה? האיש הוא עסוק בשלו, אני לא מכיר אותו, מה אני אשב עכשיו לדבר איתו? אבל אישה יושבות בתחנה, היא לא מכירה אותה בכלל. פתאום נכנסות כבר לדיבור, וזה, ובישלתי ועשיתי עוגה, וכבר נותנים את כל... כבר נהיו חברות, כאילו כבר הן מכירות שנים. למה? יש לאישה את התכונה הזאת של הדיבור, של להרבות בדיבור, והיא בקלות נכנסת בדיבור. לפעמים אני הולך עם אשתי לאיזה אירוע משפחתי, אז היא אומרת לי, אני לא מכירה אף אחד. עוד אחר כך יהיה לך שם איזה 60 חברות באירוע הזה. היא לא מכירה, אבל במקום היא כבר מדברת ויושבת וניתה חברה. אומר, אחד בא אומר, הבן שלי לא יודע לשאול, יש לי קרוב משפחה, אני לא יודע לשאול. מה, אני מערכים, אני יודע עכשיו לדבר איתו, איך אני אכנס איתו, איך אני אסביר לו את הדברים, אני וכי. אומר, תהיה כמו אישה, את פתח לו. תתחיל לדבר איתו, תדבר על כל מיני דברים, וככה תכניס אותו בדברים ותספר לו את סיפור יציאת מצרים. יהי רצון שנזכה תמיד לכל בנייך לימודי השם.